זה כמעט טוב. סכם מצלמה, בדיוק. סכם מצלמה. היי, אני ניר, יזם, בן 34, ואני הדייר החדש בפולטל. בגלל שלוש דברים, קורונה, מחיר, וגם החבר'ה היו נראים לי אחלה. מה תמיד יש לי בבית? מראה. סגרתי את ה-DTM, שזה היה בר שלי, אז נשאר הרבה אלכוהול, אז הבאתי אותו. ונראה לי שלחבר'ה פה הולך להיות שמח. איזה אינטראקציה היית שמח שיהיה עם השכנים? מה בא לך שיקרה בין השכנים? שתהיה סוחרת קוק. חוץ מזה? וואו.